לפעמים. משתדלים. אנחנו עושים את השני, אנחנו עושים את השני, אנחנו עושים את השני, החנות בעצם מורכבת משני צדדים, אתם רואים בצד שבאחור רחב כאן, זה עולם ישן יותר, מדינות אירופאיות, צרפת, ספרד, איטליה, והצד השני זה עולם חדש, שכנוכה מאוד יפה מישראל האמת, יש לנו ארצות הברית, מצ'ילה, ארגנטינה, סופרמרקט היה די אמפי, מה אתה עושה לומר? Thank you.
את המים פה. כן, זה כל האזור. אני גם... סופרית כפה בין התלבים ובין המסעדות בין. כל הזמן הוא בין. אחד אחד, זאת אומרת? אז הצטרפו.